Hello? Hello? שמאלה, ימינה, תמיד זה לא ברור. כנראה החסרתי גם אז את השיעור. ברחתי לעצמי להתכנס עמוק עמוק על רקע ביטחוני, קרוב וגם רחוק. זה לא צחוק, לא יוצאים מהמיטה, כולם בממתינה, אבל היא לא עונה ואין שום חוק על לסנן בהגזמה. על זה היא גם בונה, אנחנו פה בלי סוללה, במסע של חיפושים אחרי השביל שלא סומן. יש תחושה אפוקליפטית ונגמר לנו הזמן. מי שדרך על הארץ לא ממנו הבשורה, ואני גדלתי על דרך ארץ שקודמת לתורה. בסיבובים עושים פניות חדות, אם מישהו שואל נעדיף שלא לראות. מחפשת חזית מול אף אחד, נותרנו עבודים הכי בטוח, הלוואי. זה לא צחוק, לא יוצאים מהמיטה, כולם בממתינה, אבל היא לא עונה ואין שום חוק על לסנן בהגזמה. על זה היא גם בונה, אנחנו פה בלי סוללה. ושלה דביק ושלוש שניות חלפו, בלי הרדמה את הקרע הם תפרו. וכמה שזה נוח מהצד להתבונן, המושיע לא הגיע, בשבילו זה מתחן. שמאלי ולזה, עם האיש הכי חזק עושה מצב טיסה, והלחץ באוזניים הכי חשוב, אחים שלי שלא נרים ידיים. זה לא צחוק, לא יוצאים מהמיטה, כולם בממתינה, אבל היא לא עונה ואין שום חוק על לסנן בהגזמה. על זה היא גם בונה, אנחנו פה בלי סוללה. זה לא צחוק, לא יוצאים מהמיטה, כולם בממתינה, אבל היא לא עונה ואין שום חוק על לסנן בהגזמה. על זה היא גם בונה, אנחנו פה בלי סוללה. זה לא צחוק, לא יוצאים מהמיטה, כולם בממתינה, אבל היא לא עונה ואין שום חוק על לסנן בהגזמה. על זה היא גם בונה, אנחנו